ערב טוב נשים יקרות. בסייעתא דשמיא אני רוצה לברך אותנו בעזרת השם שנזכה לקדם פני משיח צדקנו ברחמים ומועיל במהרה בימינו אמן. אליהו נביא אליהו תשפילה גלית אמר משיח דבי אליהו נביא זכור לטוב. שנזכה לראות בבניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן. כי אין בנו שוב אדוני ציון. אתה תקום תרחם ציון כי עת לך ננה כי בא מועד. השיבנו אדוני לך ונשוב ויחדש ימינו כקדם. ונזכה לעלות ארץ ישראל לכנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. בסייעתא דשמיא שבת הזאת שבת נוח, ואנחנו בסייעתא דשמיא נלמד ביחד איך אנחנו יכולים בעזרת השם לעשות תשובה, בכדי שנזכה בסייעתא דשמיא כל עבודת השנה הזאת, כשמגיע ראש השנה, להיכתב לאלתר בספר החיים כצדיקים בעזרת השם. כתוב בפרשת נוח, מחילה, תזכרו שאני קוראה את זה בדיוק הפוך. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה נפקעו כל מעיינות תהום רבה וערובות השמיים. מפרש על זה רש"י, מה זה תהום רבה? אומר רש"י, מידה כנגד מידה. הם חטאו ברבה רעת האדם, ברבה רעת האדם, ולקו בתהום רבה. תשימו לב, רבה ורבה, תהום רבה וברבה רעת האדם. זאת אומרת, רש"י אומר, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם מידה כנגד מידה. במידה שאנחנו מודדים, ככה הקדוש ברוך הוא מודד לנו. ואנחנו רואים מה זאת אומרת, בסייעתא דשמיא, כתוב, כי השחית כל בשר, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. זאת אומרת שלא רק שנפלו בגזל ונפלו במרמה ובשקרים, אלא גם נפלו בהוצאת זרע לבטלה. והקדוש ברוך הוא אמר, אם תלכו איתי בקרי, אלך איתכם בקרי. לכן הקדוש ברוך הוא השחית את העולם במים. אבל בואו נסתכל, למה דווקא במים? מאיפה הגיע כל התאווה? מאיפה הגיע מצב שהאנושות הגיעה למצב שצריך למחוק אותה מעל פני האדמה? ורק נוח ושלושת בניו והנלווים אליו בסייעתא דשמיא נשארו בתיבה עם החיות, עם שבעה מכל מין כשר ושניים מכל מין לא כשר. בסייעתא דשמיא אומר על זה, אנחנו עוברים עכשיו למעם לועז, וכתוב במעם לועז בפרשת בראשית, כתוב כך, ברא הקדוש ברוך הוא גלגל מאוד, גלגל גדול מאוד, בעל ארבע צורות והם, אש, אוויר, מים וארץ. והם ארבעת יסודות העולם. ומאחר שהאש היא קלה יותר משאר היסודות, מפני שהיא חמה ויבשה, לכן מקומה בזוהר של גלגל החמה בגלגל החיצון. אנחנו עכשיו נדבר על ארבעה גלגלים שהם אחד בתוך השני. זאת אומרת, האש היא לא כמו האש שאנחנו רואים כשאנחנו מדליקים אש, אלא היא אש לבנה, והיא בגלגל החיצון, בגלגל איפה שהלבנה. אז הוא אומר כך, לכן מקומה בזוהר של גלגל הלבנה. ואש זו אינה אדומה כמו האש שלנו, שהרי אם כך היה, הייתה צריכה לתת להאדים השמיים בלילה. ומתחת לאש יש הרוח, שהיא חמה ורעננה. זאת אומרת, יש אש, גלגל של אש, ויש מתחת לזה גלגל של רוח. ומשקלה רב יותר מן האש, ולכן נמצאת מתחתיו. ויותר נמוך מזה נמצא יסוד המים, שמשקלם רב יותר מזה של הרוח. זאת אומרת שיש את הגלגל של המים בעולם, ומשקלה רב יותר משל הרוח, מזה של הרוח, והארץ היא הכבדה ביותר, והיא האחרונה בכולם. זאת אומרת, גלגל בתוך גלגל. ארץ, מים, רוח, ומעל זה האש. והיא האחרונה מכולם, והיא תלויה באמצע, כי היא הגלגל הפנימי. הגלגל הפנימי זה הארץ, מסביבו המים, אחר כך גלגל האוויר שיש סביבנו, ולאחר מכן גלגל האש, בסייעתא דשמיא. וכל היסודות האלה מגולים ונמצאים אחד בתוך השני. בואו נלך בסייעתא דשמיא לרבי חיים ויטל, לשערי קדושה, בספרו שערי קדושה, והוא אומר כך, שיש ארבע יסודות בסייעתא דשמיא שמהם מורכבת, מותם ארבע יסודות שהם אש, רוח, מים ואפר, מותם ארבע יסודות, גם נפש האדם מורכבת, הכל מורכב מהם.
מאותם ארבע יסודות, וגם נפש האדם מורכבת מהם. ודע כי כל המידות הרעות מושרשות בארבע מדרגות נפש היסודית מצד הרע והקליפה אשר בה. ולכן כל המידות נחלקות לארבעה מינים. וזה פרטם. יסוד האש, ממנו נמשכת הגאווה הנקראת גסות רוח. להיותו היסוד הקל והגבוה. למה? כי גאווה זה לישון להרגיש את אדם עצמו גבוה, גדול בעולם הזה. וגדול זה הקדוש ברוך הוא. ובכללה הכעס, כי מפני הגאווה מתכעס האדם כשאין עושים רצונו. ואילו היה שפל רוח ומכיר חסרונו, לא היה מתכעס כלל. נמצא כי הגאווה והכעס מידה אחת הם, ותולדותיה שלוש. הקפדנות בליבו כלולי הגאווה לא היה מקפיד בליבו. כי עניין שביארנו בעניין הכעס ובקשת השררה, שרוצה לשלוט בבני אדם, והכבוד להתגאות על הבריות, והשנאה זולתו להיות, להיות הגדול ממנו, וזה ענף מהגאווה. זאת אומרת, מגיע לשנאה כשהוא רואה אדם שבשררה ביותר גבוה ממנו, במעמד יותר גבוה ממנו, ואז מגיע, מאחר וזה רדיפת כבוד, מגיע גם השנאה. זה יסוד האש. בואו נעבור בסייעתא דשמיא ליסוד הרוח, וכתוב כך, מיסוד הרוח נמשך דיבור. למה? כי זה הרוח, זה הדיבור שיוצא מהפה, האוויר שיוצא מן הפה. נמשך דיבור, הנקרא שיחה בטלה, לדברים שאין בהם צורך כלל או נפשי או גופני. בתולדותיו ארבעה, והן לדבר חנף ושקרים ולשון הרע והוצאת דיבה ולגלות שבחיו לבריות ולהתגדל בפניהם. זה החלק של יסוד הרוח. יסוד המים, ותזכרו שהקדוש ברוך הוא במבול השמיד את האנושות עם מים. יסוד המים ממנו תאוות הענוגות, התענוגים. כי כן המים מצמיחים כל מיני תענוג, ותולדותיה שתיים, חמדה, לגזול ממון חברו ואשתו, ממש זה לעבור לעשרת הדיברות, לגזול ממון חברו ואשתו וכל אשר לא להתענג בהם, והקנאה כי יקנה בחברו, אשר לא ממון רב, או שיש לו ידע יותר גדול, וכיוצא בזה. אחר כך מגיע יסוד האפר, יסוד האפר ממנו מידת העצבות בכל פרטיו, בתולדותיה אחת, והיא העצלות. זאת אומרת, יסוד האפר, שזה עצבות, ומזה השורש של דיכאון, וממנה יצאת ברגע שאדם הוא עצוב ומדוכה, אין לו כוח אפילו לומר פרק אחד בתהילים, פסוק בתהילים, אין לו כוח להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא. אין לו כוח לעשות שום דבר, כי עצבות drains you, מוציאה את כל הכוחות הנפש מהאדם, וזה גורם לעצלות. אז אתה עצל, אתה לא רוצה לקום מהמיטה, אתה לא רוצה לעשות שום דבר, אתה מתכנס בתוך עצמך, במקום לעבוד את השם בשמחה. וזאת אומרת, התולדות של העצבות היא, התולדות של העצבות, שזה דיכאון, התולדות שלה זה עצלות. והוא עצלות לקיים התורה ומצוות מפני עצבונו, על השגת קנייני הבלי העולם הזה, או על היסורים הבאים עליו, ואינו שמח בחלקו בשום דבר, וגם אינו לא תסבע עושר. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים שהאש, רוח, מים ואפר, יש להם את החלק הלא טוב שביסוד הנפש היסודית באדם, שמגיע מצד היצר הרע. האש זה הגאווה והכעס, הרוח זה שיחה בטלה, שזה חנף, שקרים, לשון הרע, הוצאת דיבה וכו'. המים זה תאווה, בעצם תאוות, תאוות התענוגים בעולם הזה, שזה חמדה וקנאה, ואפר זה העצבות, הדיכאון, ונובע מהם העצלות. כנגד זה בסייעתא דשמיא יש מידות טובות כנגד המידות הללו. האש בסייעתא דשמיא, על מנת לבאר את הגאווה ואת הכעס, צריך שמחה. סליחה, צריך ענווה, בנות יקרות. כשאדם יש לו מידת הענווה, בסייעתא דשמיא יש לו הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. כשיש לו הכרת הטוב הוא לא מגיע לכעס. למה? כי הוא יודע שאין בריאה נוקפת הצבעה למטה ללך ריזו עליה למעלה. הכל רצונו של הקדוש ברוך הוא. וכל דוד רחמנה לטב אביד. כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה אך ורק לטובה. לכן בסייעתא דשמיא, גם אם אדם כועס עליו, וגם אם אדם פוגע בו, וגם להפך, אם אדם עשה לו טובה, הוא יודע שכל זה הוא שליח של הקדוש ברוך הוא.
מי שלא מוקיר טובה לשליח לא מוקיר טובה למקום. זאת אומרת, אם אדם לא מוקיר טובה לאדם אחר שפתח לו את הבית, או שאמר מילה טובה בשבילו, כי הוא לא מוציא את זה מעצמו, זה מעט השם יתברך. הוא רק שליח של הקדוש ברוך הוא. מי שלא מוקיר טובה לשליח, על בטח לא מוקיר טובה לקדוש ברוך הוא, כי הוא אפילו לא יודע שהקדוש ברוך הוא שלח את השליח. אותו דבר בסייעתא דשמיא גם בצד הלא חיובי. גם כשאדם כועס, גם כשאדם מוציא עליו דברים לא יפים, שידע שהכל זה מעט השם, והכל זה מירו כוונות בסייעתא דשמיא. ובסייעתא דשמיא כל זה רק לטובתו של אותו אדם. למה? כי בסייעתא דשמיא הקדוש ברוך הוא אוהב את בריאותיו, ונוהג בהם כילדיו, ואב לא מייסר את הילדים בשביל לייסר אותם, אלא על מנת שילמדו, שמזה ילמדו לקח, ויהלכו בדרך הנכונה בעזרת השם, כדי שיהיה להם, נחת ולא יהיה נחת. ולכן בסייעתא דשמיא כתוב בחובת הלבבות של רבנו בחיי, בשער הרביעי שזה שער הביטחון, כתוב ככה: ביודעו בסייעתא דשמיא שהשם חכב בענייניו יותר ממנו, ובוחר לו הטוב יותר משיבחר לעצמו. זאת אומרת, בכל מידה, במידה שמודד לו הקדוש ברוך הוא, אם זה מידה טובה ואם זה מידה שנראית לו לא טובה, אבל בדיעבד זה מידה מאוד טובה, כי אנחנו בני אדם ולא רואים את העתיד, אבל בדיעבד זה מאוד טוב בשבילנו כל מה שעובר עלינו. אז בסייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא שברא אותנו בעולם ויודע ומכיר אותנו מבפנים ומבחוץ, יודע מה טוב גם בשבילנו. וכל היסורים שבאים עלינו אין יסורים ללא אבון. ולכן בסייעתא דשמיא כשאנחנו יוצרים מלאכים לא טובים כי לא שמענו לקדוש ברוך הוא, הם דופקים לנו בדלת. והקדוש ברוך הוא ברוב חסדיו, כי הוא כל רחום וחנון בסייעתא דשמיא, מי כמוך נושא אבון ועובר על פשע, עוד נושא את העבודות שלנו, את המלאכים הלא טובים. נושא אותם על מנת שלא יפגעו בנו. ולכן הקדוש ברוך הוא בוחר לו הטוב יותר משיבחר לעצמו, כי הקדוש ברוך הוא יודע גם העתיד לקרוא. כאמרו, אך לאלוקים דומי נפשי, כי ממנו תקוותי, ומהם השמחה בכל מצב, בסייעתא דשמיא, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודלד לך הקדוש ברוך הוא. בכל מצב שעובר עליו, ואף על פי שהוא נגד טבעו, מחמת ביטחונו בהשם שאינו עושה לו אלא הטוב לו. מתי אדם מקבל את הכל באהבה? רק כשיש לו מידת הענווה, אז יש לו הכרת הטוב, שהוא מבין שהוא אורח בעולם הזה והוא בא לתקן, אז הוא שמח בכל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, וזה מגיע אך ורק ממידת הענווה. לכן בסייעתא דשמיא המידה שמחבה גאווה זה מידת הענווה, ובסייעתא דשמיא גאווה דקדושה זה גאווה חיובית בעזרת השם. אז בואו נלך עכשיו ליסוד הרוח. ביסוד הרוח בסייעתא דשמיא אמרנו שזה דיבור לבטלה, שיחה לבטלה, שקר שלא נדע, חנף, לשון הרע, הוצאת דיבה בסייעתא דשמיא. בנות יקרות, כתוב לגבי הדיבור בעזרת השם, אומר דוד המלך בתהילים פרק נ"ח, כתוב אלם צדק תדברון. זאת אומרת, מה צריך האדם לעשות בעולם הזה, באיזה דיבורים הוא צריך להתעסק? אז אומר דוד המלך שיהיה אילם. זאת אומרת, שישתמש אך ורק בדיבור לצורכי הגוף שלו, בסייעתא דשמיא. וכשהוא משתמש לצורכי הגוף שלו בעזרת השם, שישתמש לזה גם לתת מילים טובות, צדקה בלשון, צדקה בלשון בסייעתא דשמיא לאחרים. אז אנחנו בסייעתא דשמיא יכולים להשתמש בלשון ללייבליהוד שלנו, לצורכי הגוף שלנו, להשתמש במילים טובות. הם שומעים? אסתר, do you hear me? אוקיי, ברוך השם. So, בנות יקרות, אנחנו משתמשים בדיבור, בדיבור של חול. אנחנו עכשיו מדברים על דיבור של חול, לא של קודש. משתמשים בדיבור של חול לכל צורכי גופנו ולתת מילים טובות אחד לשני. זו צדקה גדולה מאוד. כתוב במסכת בבא בתרא, דף י', שאדם מתברך בשש ברכות כשהוא נותן צדקה. והוא מתברך ב-11 ברכות כשהוא נותן צדקה בפה.
כשהוא נותן את זה בצבע פנים יפות, כשהוא אומר מילים טובות, אם זה לעצמו, אם זה לבעל, אם זה לילדים, אם זה לאחים ולאחיות, אם זה למעגל החיצוני יותר, שהוא משתמש במילים טובות ונותן אותם בסייעת הדשמיה לאנשים אחרים. עכשיו בנות יקרות, כתוב בסייעת הדשמיה שאדם נולד, יש לו מכסה של מילים. ומכסה של המילים היא מכסה של מילים של חול, של משהו צריך לגוף שלו. אומר שלמה המלך בשיר השירים, נפשי יצא בדברו. זאת אומרת שהוא מסיים את מכסת המילים, הוא יוצא מן העולם. הוא נפטר מן העולם. אבל אין הגבלה של מילים לקודש. זאת אומרת שמשתמשים בלשון לדברי קדושה בסייעת הדשמיה, לדברים של חיזוקים ואמונה, אין הגבלה, אפשר להשתמש כמה שרוצים. לכן בנות יקרות, כדאי מאוד שאנחנו נשמור על הלשון בעזרת השם, ונשתמש בלשון, ביסוד של הרוח, אך ורק לדברי קדושה, ובסייעת הדשמיה, לצרכים שלנו, לצרכי הקיום שלנו, ולתת מילים טובות צדקה בלשון בעזרת השם. אנחנו מגיעים בסייעת הדשמיה, לחלק של, ליסוד של המים, שאמרנו המים זה תאוות והתענוגים בעולם הזה, שזה חמדה וקנאה. דרך אגב, כל הארבע יסודות גורמים שעוברים על כל עשרת הדיברות. או שעוברים עליהם, או שבסייעת הדשמיה משתמשים בארבעת היסודות לקיים את כל עשרת הדיברות. אז אנחנו מגיעים למים, ואיך אנחנו בעצם מתגברים על תאוות התענוגים, דרך צדקה, כשאדם, כי מה זה תענוג? תענוג לכספים בעולם הזה, שאין אדם יוצא מן העולם וחצי תאוותו בידו, כי יש לו כסף, הוא רוצה עוד כסף. אז אם הוא משתמש בכסף ונותן מעשר, בדיוק כמו שלמדנו, בדיוק מעשר, עשירית ממה שהוא מרוויח בסייעת הדשמיה, ונותן את זה צדקה לקדוש ברוך הוא, לילדים של הקדוש ברוך הוא, אז הוא השתמש, הוא התגבר על תאוות התענוגים, והשתמש בכסף שהוא מקבל ומרוויח בעזרת השם הקדוש ברוך הוא, השתמש בזה לצדקה, לדבר, לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. יתרה על כן, כתוב בסייעת הדשמיה, בקיצור שולחן ארוך, סימן למד א', כל כוונות האדם יהיו לשם שמיים. ולכן אמרו רבותינו סעיף א', אמרו רבותינו זכרונם לברכה, איזו היא פרשה קטנה שכל גופי תורה תלויים בה. כתוב במשלי, פרק ג' פסוק ו', בכל דרכיך דאהו והוא יישר אורחותיך. זאת אומרת, אם אנחנו משתמשים בכל מה שיצר הקדוש ברוך הוא בעולם, בשביל לעשות דירה בתחתונים לקדוש ברוך הוא, לדוגמה, יש לנו, אנחנו מתפרנסים ממסע ומתן, אז אנחנו עושים, נסעת ונתת באמונה, אנחנו עושים את זה באמונה בקדוש ברוך הוא. יש לנו משקולות, אנחנו דואגים שהמשקולות יהיו ללא זיופים במשקולות, בכדי שלא נגזול, נעשה גזל למישהו. כל מה שאנחנו עושים, יש לנו שדה, אנחנו נשאיר פאה ותרומה וכל מה שצריך לעניים בסייעת הדשמיה. כל מה שאנחנו עושים, מה שנתן הקדוש ברוך הוא לעשות השתדלות בעולם הזה על מנת לקבל פרנסה בעזרת השם, אנחנו נשתמש לכבודו של הקדוש ברוך הוא. כך אנחנו מתגברים על תאוות, על החמדה בעולם הזה. יתרה על כן בסייעת הדשמיה, פירוש, שאפילו בדרכיך שאתה עושה לצורך גופך, דע את השם ועשה את הדברים לשמו יתברך, כגון האכילה. אנחנו לפני שאנחנו אוכלים ושותים, האכילה והשתייה, אנחנו בסייעת הדשמיה מברכים לפני. למה אנחנו מברכים לפני? מבקשים רשות מהקדוש ברוך הוא להשתמש במה ששלו. כמו שאורח מבקש רשות מהקדוש ברוך הוא יתברך, שאורח נכנס לתוך הבית, הוא מבקש מאיתנו רשות לפתוח את המקרר או לקחת משהו אם אנחנו מרשים לו. ככה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שהרי הכל שלו. כשאנחנו יוצאים, אנחנו לא לוקחים את הבית איתנו, אנחנו לא לוקחים את המקרר, את המכונת כביסה, את המייבש, את כל מה שיש לנו בתנור, לא לוקחים את זה איתנו, זה הכל נשאר למי שבא אחרינו, כי אנחנו פה זמניים, באנו רק לתקן, אנחנו אורחים. אז כמו שאורח מבקש בצורה מנומסת, גם אנחנו מבקשים. איך אנחנו צריכים להרגיל את הילדים שלנו לבקש, כל דבר שמבקשים ימרו בבקשה. וכל דבר שמקבלים יגידו תודה בסייעת הדשמיה. זה חינוך ללמד הכרת הטוב והענווה, שנדע את המקום שלנו בעולם הזה. ולכן כשאנחנו מסיימים, אנחנו מברכים בסייעת הדשמיה, ברכת המזון, או מעיין שלוש, או בורא נפשות,
להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא בכדי שלא יתבר בין נצרינו ויאמר לנו כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כי כשאני רעבה אני מבינה שאני צריכה להתפלל לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו ולברך על מנת אחר כך לאכול בסייעתא דשמיא. כדאי בעזרת השם לאכול שעל מנת לברך. זאת אומרת שאני באה לאכול כי אני רוצה לברך ולהלל ולשבח ולקלס ולהלל את השם של הקדוש ברוך הוא. ואז בסייעתא דשמיא, כשאנחנו באים ומברכים ברכה אחרונה שסיימנו לאכול, אנחנו כופפים, עושים מים אחרונים וכופפים את הראש של עץ הרע, בכדי לקחת את מידת הגאווה. הסר השטן מלפנינו מאחורינו, לפני המצווה ואחרי המצווה. יתרה על כן בסייעתא דשמיא, כתוב, אכילה ושתייה, והליכה וישיבה, ושכיבה וקימה, והתשמיש והשיחה, כל צרכי גופך יהיו כולם לעבודת בורך. או דבר הגורם לעבודתו. זאת אומרת, בסייעתא דשמיא, גם כשאנחנו הולכים להתפנות, אנחנו יוצאים, אנחנו אומרים אשר יצר. אנחנו הולכים לישון בסייעתא דשמיא, אומרים קריאת שמע על המיטה, ובידך הפקידו רוחי. אנחנו קמים, מודה אני לפניך, נטילת ידיים. כל מה שאנחנו עושים זה לכבודו של הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו עושים לו דירה בתחתונים, כי אנחנו משתמשים בעולם הגשמי, ומעלים אותו ברוחניות, ואז השכינה נמצאת סביבנו בסייעתא דשמיא. לכן בכל דרכיך דעו וצדקה מצילים אותנו מיסוד המים, מהחלק של התאווה לחמדה וקנאה. יסוד האפר, בנות יקרות, יסוד האפר זה עצבות, דיכאון, וממנו נובע העצלות לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. לכן בנות יקרות, בגיהינם יש חצי שנה אש, חצי שנה קרח. למה אש? אש שאדם היה לו את התאווה מיסוד המים לרוץ ולקחת לו נשים ולהמר ולהוציא לשון הרע והוצאת דיבה, ממש לשקר במצח נחושה ולעשות את כל המגיע לו, היצר נתן לו אש לעשות את זה, חשק, רצון לעשות את זה. אז זה החלק בגיהינום של האש שנשרף באש. והחלק של הקרח שהיה לו מידת האפר, שהיה עצבות ודיכאון, במקום להודות לקדוש ברוך הוא שיכול ללכת על הרגליים, להסתכל על חצי כוס המלאה, להסתכל על מה שחסר לו כל הזמן, כל מה שיש לו. כי מה שאנחנו צריכים, מה שנותן לנו לתיקון בעולם הזה, אנחנו לא צריכים יותר מזה. לכן בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, החצי, השישה חודשים האחרים זה קרח. קרח זה צינון, כשהוא מצנן את עצמו מלעשות מצווה, כי הוא בדיכאון ועצבות. אז איך הוא יעשה, איך הוא יקום ויעשה? הוא הופך להיות עצל, הוא לא יכול לעשות בסייעתא דשמיא את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו רואים שאלה ארבע, בסייעתא דשמיא, ארבע יסודות. הארבע יסודות האלה, הפתרון לעצבות ודיכאון שממנו נובע גם העצלות, זה השמחה. זה התרופה לאפר, זה השמחה. בנות יקרות, מה עושה השמחה? שמחה זאת אומרת שאנחנו מוכרים טובה לקדוש ברוך הוא. כי שמחה זה ראשי תיבות של מחוק שטרי חובותינו היום. אתם רואים, מחוק זה מהם, שטרי זה שין, חובותינו זה חטא, והיום זה ה', זה ראשי תיבות של שמחה. שמחה זה פתיחת שערי פרנסה. כתוב פרשת בראה, והיית אח שמח. ספי תיבות, והיית תף, אח זה חף, ושמח זה חטא. בדיוק הספי תיבות של פותח את ידיך, שזה שם הפרנסה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מי ששמח פותח שערי פרנסה. איך הוא ישמח? פרנסה זאתיות, רסן פה. לרסן את הפה שלו. שלא יוציא שיחה בטלה, לא חנף ולא שקרים, לא לשון הרע ולא רוצה דיפה, יפתחו לו שערי פרנסה. ירסן את עצמו בסייעתא דשמיא מרדיפה אחרי תאוות התענוגים בעולם הזה, אלא ישתמש בכל על מנת לקדש שם השם. קנה לעצמו בגד חדש, שיגיד שהחיינו, אז הוא קידש שם השם. יש לו הרבה בגדים, למסור אותם לצדקה, קידש שם השם בעזרת השם. הרבה ארנקים, הרבה תיקים, הרבה נעליים, למסור לצדקה בעזרת השם. שום דבר בלאו הכי לא נשאר איתנו. משפחה, שיהיה לנו שלום בית במשפחה, משפחה זאת להיות פה שמח. זאת אומרת שראש המשפחה, האבא והאימא, אם האימא שמחה, כל הבית שמח. אם האימא משפיעה שמחה, כל הבית שמח. הילדים שמחים, האבא שמח, כי האימא היא הכהן הגדולה של הבית.
לכן אם הפה של האמא הוא נקי ומלא צדקה וחסד עם כל הבית, בסייעתא דשמיא גם הבית שמח. ובטח ראש הבית, שזה הבעל בתוך הבית, שצריך תמיד לדבר בלשון רכה עם המשפחה. ועכשיו, איך מגיעים למשפחה שמחה, לפרנסה שמחה, לשמחה? דרך המחשבה. כי מחשבה זה אותיות בשמחה. אם המחשבה היא חיובית, בסייעתא דשמיא אנחנו זוכים להגיע לשמחה. בשביל זה צריך מחשבה חיובית. ולכן תדעו לכם, בכדי שיש שלום בית ושלום עלינו ועל כל עם ישראל ועל כל העולם כולו, אומר על זה בסייעתא דשמיא רבי נחמן מברסלב בליקוטי מוהר"ן, אומר כך, הוא מתייחס לפסוק בישעיה פרק נ"ז, כתוב שלום שלום לרחוק ולקרוב אמר השם ורפאתיו. זאת אומרת, אם אדם רוצה להיות בריא הוא צריך שיהיה לו שלום. הבל הבלים, אמר שלמה המלך, אמר קהלת, הבל הבלים, הכל הבל הבלים. כשאדם יוצא מהעולם, איפה כל הרוח של הכעס, הקנאה, הכבוד, הכסף, הכל הרדיפות? הבל הבלים, בסייעתא דשמיא, הכל יוצא. בנות יקרות, לכן הוא אומר כך, רבנו נחמן מברסלב, עליו השלום זכותו תגן עלינו, אומר כך, מה זה הרפואה? הוא אומר, כי שלום הוא רפואה. איך נעשה לאדם שלום? כי יש לו מידת הענווה והוא שמח בחלקו. איזהו עשיר השמח בחלקו. לא כתוב איזהו עשיר שיש לו מיליונים בבנק, מיליארדים בבנק, ויש לו כמה בתים, בית קיץ, בית חורף, בית סתיו, בית אביב. לא כתוב שיש לו חדר שלם של ארונות עם בגדים ונעליים. זה לא שמח בחלקו. איזהו עשיר השמח בחלקו. אפילו יש לו אוהל, טנט, הוא שמח מה שנתנו הקדוש ברוך הוא. הפרוסת לחם, המלח, המים שהוא נתן לו, תודה רבה השם. קטר חרק השם, תודה רבה השם. זה נקרא שמח בחלקו. אז אדם שהוא שמח בחלקו, יש לו שלום. ולכן הוא אומר כך, אומר רבי נחמן מברסלב, כי שלום הוא רפואה, כמו שכתוב, ישעיהו פרק נ"ז, שלום שלום לרחוק ולקרוב אמר השם ורפאתיו, כי עיקר החולת, זאת אומרת עיקר החולאים חס ושלום, הוא מחמת היעדר שלום. איך נעשה היעדר שלום? כי יש מחלוקת בין היסודות. איזה יסודות? אש, רוח, מים ואפר. אש, רוח, מים ואפר. כשאחד גובר על כולם, גורם למיטה לאדם, גורם לו לחולי. ולכן הוא אומר, היינו כשיש מחלוקת היסודות, שיסוד אחד מתגבר על חברו, אז יש חולי. ושלום הוא רפואה. איך יהיה שלום ביסודות? אם אנחנו נתגבר על המידות הלא טובות שלנו, על גאווה, כעס, שיחה בטלה, על תאוות גשמיות, שאומר, נשתמש בכל המידות, בכל היסודות האלה, על מנת לעבוד את השם. ואז יש שלום בתוך היסודות שכל אדם ואדם בנוי מהם. וברגע שיש שלום, אז יש בסייעתא דשמיא בריאות, פרנסה ברווח. כי אז אדם מסתכל חצי כוס מלאה, איזהו חכם בסייעתא דשמיא שמסתכל על חצי כוס מלאה. כי מה זה חכם? ראשי תיבות של חכם זה חצי כוס מלאה. ולכן בנות יקרות, בסייעתא דשמיא כל השערים פתוחים לפרנסה, לזיווגים, לזרע בר קיימא דורש ומברך, כי אדם שמח. ותצחק שרה, השם פקד אותה, ביצחק. כשאדם שמח, הוא גם נפקד. כשאדם שמח, השכינה בבית. וברגע שאנחנו בשמחה בבית, אז אנחנו, ברגע שהשכינה בבית, אז יש לנו מלאכים טובים מלווים אותנו. ומלאכי המשחית לא יכולים לגעת בנו. כי שמחה זה הכרת הטוב. אומר על זה רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן עלינו. כתוב בפרק פי תד בתהילים, בשמך יגילון כל היום. מה זה בשמך יגילון כל היום? זה להיות שמחה כל היום, נכון? אבל תשימו לב שאפילו כשאני עצב, אני צריך להיות בשמחה. למה? בדיוק קראנו את זה ברבנו בחיי, שפה אומר בפירוש בסייעתא דשמיא. ומהם השמחה בכל מצב שהוא עובר עליו, ואף על פי שהוא נגטיבו, אפילו שהוא מרגיש שהוא רוצה להיות עצוב. כי בשמחה יגילון כל היום, בשמחה זה ב', יגילון זה י', כל זה כ',
היום זה היי בחייה, גם כשהוא בוכה כשיש לו יסורים, יגיד לקדוש ברוך הוא, הדמעות האלה זה בכי שיתקרב משיח, שאנחנו נזכה לראות את משיח עכשיו ברחמים. להשתמש בזה תמיד רק לרצונו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי בכל מידה ומידה במועדך, כל מידה שהוא, מידה שהוא מודד לך, להיות בשמחה. אז בנות יקרות, בואו נמשיך. בואו נסתכל למה באמת, בסייעת הדשמי, הקדוש ברוך הוא מחק את האנושות, את העולם במים. ואומר הקדוש ברוך הוא, קודם כל כתוב, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. זאת אומרת, הייתה השחתת המידות. והשחתת המידות הייתה להם תאווה לכל דבר, כולל לנשים. אם זה היה גזל, זאת אומרת, קנאה בממנו של בן אדם אחר. בדיוק קודם, כל המידות שאמרנו, התגברו עליהם, היה חוסר, המידה של המים התגברה על כולם, ובגלל זה בסייעת הדשמיה, מידה כנגד מידה. כתוב, האותי, האותי לא תיראו, כתוב בירמיהו הנביא, בפרק ה', אומר הקדוש ברוך הוא, האותי לא תיראו, זאת אומרת, אתם לא מפחדים ממני, נאום השם, אם מפניי לא תכילו, אין לכם רעד וחלחלה ממני, אשר שמתי גבול לים, שמתי גבול לים בבראשית, במעשה בראשית, חוק עולם, זה לעולם יש גבול לים. ולא יעביר עיניו, אני קורא את זה מהצד ההפוך, והתגעשו ולא יוכלו, והמו גליו ולא יעביר עיניו. זאת אומרת שהגלים עולים למעלה, למעלה למעלה, רוצים לבוא לשטוף את העולם, אבל נזכרים שהקדוש ברוך הוא פקד עליהם, שיש להם גבול, והם חוזרים בחזרה אחורה. אומרת, אפילו הים, המים, שהם נחשבים דומם, המים יודע שאני פקדתי עליו ולכן הוא לא יעיז לשטוף את העולם. תתארו לכם. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, איפה היראה שלכם? אומר על זה רש"י, תהום רבה, מידה כנגד מידה. הם חטאו בתאווה, פגעו, מידת היסוד של המים גבר עליהם בתוכם, לכן ביסוד המים הקדוש ברוך הוא הביא על העולם. זאת אומרת, הביא מבול על העולם. ואנחנו ממשיכים בסייעת הדשמיה, כתוב כך, תשימו לב שפרעו במצרים מסה, אמור כל הבן הילוד היאורה תשליחו. למה היאורה תשליחו? כי הוא ראה שבמים תבוא הצרה שלהם. אבל למה דווקא במים? למה התביע אותם הקדוש ברוך הוא דווקא במים? הרי יכל להציל את עם ישראל בכל דרך שהיא. הכל פתוח אצל לפני הקדוש ברוך הוא, הכל יכול. במים, מאחר ובמצרים, הייתה ערוות הארץ מצרים. זאת אומרת שהם חטאו בעריות, חטאו בגזל, חטאו בכל, במידת המים הייתה מאוד גבוהה אצלהם. ולכן מה רצה אצל פרעה לעשות? ראה שעם ישראל צדיקים ונשארים בתוך התחום שלהם ועובדים את הקדוש ברוך הוא, רצה להחטיא אותם שיהיו בדיוק כמוהם, ורצה את המים הגועשים שיבוא עליהם, ולכן ציווה להשליך אותם מיאורה למים. זה אחת מהסיבות. ואנחנו רואים מה עשה הים כשעם ישראל יצאו ממצרים. כתוב בבראשית רבה בסייעת הדשמיה, הים ראה וינוס בזכות, ויעזוב בגדו בידה, וינס, ויצא החוצה. תשימו לב, זה אותם אותיות, כמו שדיברנו על תהום רבה, ורבה ראת האדם. השם, אמרנו שכל התיקונים נתחיל ונגמר באותיות. למה? כי ראה הים, שלמרות שעם ישראל, כשהיו במצרים, גם הם נפלו, אבל ראה את ארונו של יוסף. ויוסף, שעזב את בגדו בידיו, הינס ויצא החוצה, גם הים, וינוס הים. היה חייב לזוז מכבודו של אותו צדיק שהתגבר על מידת המים. לכן אותו צדיק הגן על עם ישראל ונפתחו להם 12 שבילים בתוך הים. ואנחנו הולכים ומסתכלים על אברהם אבינו. אברהם אבינו היה רעב בכנען, והיה צריך לרדת פעם שנייה, והלך לאבי מלך. ולפני שהוא נכנס, אומר לי אשתו לשרה, תאמרי שאת אחותי. ואבי מלך רואה את יופיה ולוקח אותה לארמון שלו, והקדוש ברוך הוא שם בהם פגעים בכל הנשים בתוך הארמון. ובחלום הוא מופיע לאבי מלך ואומר לו, מאחר ואני יודע שאתה לא יודע שזאת אשתו של אברהם אבינו, אבל היא נשואה ואסור לך לגעת בה, ותחזיר אותה בחזרה לנביא.
הוא בא אבימלך ומתעמת עם אברהם אבינו ואומר לו, איך עשית לי את זה? למה לא אמרת שהיא אחותי? אומר לו אברהם אבינו, ביום אברהם, כי אמרתי, רק אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני על דבר השתיק, בדיוק כמו במצרים. מאחר ואני יודע שהם פרוצים בעריות, ואין להם יראת השם, ישמעו שזאת אשתי, הרגו אותי ויקחו אותה. לכן לא אמרתי שזאת אשתי ואמרתי שזאת אחותי. בנות יקרות, אנחנו אומרים ליוסף הצדיק. יוסף הצדיק אומר לאחיו, נותן להם עצה, והיא עצה נכונה לכל האנושות דרך, עד משיח, כולל בזמן משיח. ויאמר אליהם יוסף, זאת עשו וחיו. אדם רוצה לחיות, שיעשה את זה. את האלוקים אני ירא. שיהיה לאדם יראת השם. ברגע שיש לאדם יראת השם, בסייעתא דשמיא, השם מציל אותו מכל דבר. למה? אנחנו עוד רגע נדבר על זה. בואו נסתכל למה ניצל, איך ניצל נוח. אז כתוב כך, אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוקים התהלך נוח. תרגום אונקולוס אומר על זה, מה זאת אומרת את האלוקים התהלך נוח? זאת אומרת, ביראת השם התהלך נוח. גם נוח עשה מה שהבן שלו לעתיד לבוא יוסף עשה, את האלוקים אני אראה. זאת אומרת שהלך ביראת השם ולכן הציל אותו. נוח ניצל בזכות זה שהתלבש ביראת השם. איך יראת השם באמת מצילה אותנו? אז בואו אנחנו נעבור על איך הציל אותך, מה הבטיח הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא לנוח. כשיצא מהתיבה הקדוש ברוך הוא אמר לו, ביום אלוקים, זאת אות התיבה, זאת אות הברית, את קשתי בענה. זאת אומרת, הוא נותן הקדוש ברוך הוא אות לנוח של, ולכל האנושות, כשמופיע, והאות הזאת, אות הברית בינו לבין האנושות, זה בסייעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא לא יציף עוד פעם את העולם במים ולא ישמיד את העולם ככה במים. ומה הוא נתן? את הקשת, קשת בענן. ולמה קשת? אז קודם כל נסתכל על המילה זאת. זאת בראשי תיבות אומר זה כיסא רחמים. זאת זה זכות אבות תמיד, בזכות שלושת האבות. זאת אומרת שעתידים לצאת משם בן נוח כל האנושות מוגנת בזכות שלושת האבות. זכות אבות תמיד זה הזאת. ויאמר אלוקים, זאת אות הברית, בזכות בעזרת השם. מה זה אות הברית? זה גם ברית המילה, מסייעתא דשמיא. ברית המילה שנמצאת בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. ברית שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא, ברית של יום טוב, ברית של תפילין בסייעתא דשמיא. הקדוש ברוך הוא מציל את העולם, בקשת בענן. מה זה קשת? למה מופיעה קשת? כי קשת זה ראשי תיבות של, קוף זה קנאה, שין זה שנאה ושנאה זה כבוד. זה רדיפה אחרי הכבוד, וטף זה תאווה. הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. תרתי משמע. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להיכתב בספר החיים לאלתר, שנה הבאה בסייעתא דשמיא שתבוא עלינו לטובה, ומשיח כבר יהיה פה, בעזרת השם, אם אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לחשב צדיקים, ולהיות בין הצדיקים בעזרת השם, אז אנחנו בסייעתא דשמיא צריכים לשמוע לרצונו של הקדוש ברוך הוא, ולהתגבר על שלוש המידות האלה. כי כשמלאך המוות מגיע, הוא מגיע עם חרב. בעל החרב יש טיפה, והטיפה הזאת מורכבת משלוש טיפות. ושלוש הטיפות האלה הן בדיוק שלוש המידות האלה. הקנאה, התאווה והכבוד. זאת אומרת, מה שאנחנו יוצרים במהלך חיינו בעולם הזה. כי אם לא היינו עושים את זה, אז אם במקום היה לנו הקנאה, התאווה והכבוד מוצאים את הדם מן העולם, היה לנו קנאת סופרים תרבה חוכמה, אז בסייעתא דשמיא, אז היינו מתים בנשיקה, מיתת נשיקה. לכן מעכשיו אף פעם לא מאוחר לעשות תשובה. אנחנו מתחילים שנה חדשה, כל יום זה מציאות בפני עצמה, כל יום יש לנו זכות לעשות תשובה. עכשיו בואו נסתכל, דיברנו על יראת השם. אנחנו רואים שנוח ניצל בזכות יראת השם. יוסף נותן עצה לכל עם ישראל ולכל האנושות, יראת השם, יראת השם שיהיה לבן אדם. הוא נותן בסייעתא דשמיא את העצה הזאת. אז בואו נסתכל, צריך של האדם, בכדי שהתפילות של האדם וכל המעשים שלו יעלו תחת כיסא הכבוד, הוא צריך שתי מידות, אהבת השם ויראת השם. זאת אומרת, לעבוד את הקדוש ברוך הוא באהבה, אבל זה לא מספיק באהבה, הוא חייב לעבוד גם ביראה. למה? כי האהבה, כשאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים רמח מצוות עשה. בשמחה אנחנו עושים את מצוות עשה. אבל אם אין יראה, אנחנו יכולים לעבור על שסה מצוות לא תעשה.
ה-365 מצוות לא תעשה, אם אנחנו לא, אם אין לנו את יראת השם. לכן חייבת להיות יראה שמחוברת עם אהבה לקדוש ברוך הוא, ואז משלימים בסייעתא דשמיא תרי"ג מצוות. ואנחנו רואים את זה אפילו במילה יראה ואהבה. אם שמים יראה ואהבה אחד מתחת לשני, אפשר לקרוא את זה גם מלמעלה למטה, יראה ואהבה. הן ממש מחוברות. כי הן טרינג עדפין, הן שני כנפיים להעלות את כל התפילות שלנו למעלה לקדוש ברוך הוא. הצלותה, התפילה שלנו עולה דרך היראה והאהבה שהם כנפיים להם. אז בואו נסתכל. אנחנו רואים שיראה ואהבה, אהבה אנחנו לומדים מאברהם אבינו. אברהם אבינו בסייעתא דשמיא עבד את הקדוש ברוך הוא בחסד, שזה אהבה. יצחק עבד את הקדוש ברוך הוא בגבורה, שזה דין. וזאת אומרת זאת יראה, וגבורה בגימטריה זאת יראה. יעקב אבינו עבד את הקדוש ברוך הוא בתפארת. תפארת זה שילוב של רחמים וגבורה ודין. זאת אומרת בשילוב של שני, ואנחנו בני ישראל יצאנו 12 שבטים יעקב אבינו. אומר הזוהר הקדוש בסייעתא דשמיא, פרשת וירא בזוהר הקדוש, לקשת יש שלושה גוונים. אני מדברת עכשיו על גוונים רוחניים, לא הצבעים שיש לנו בבית. גוונים רוחניים, לקשת יש שלושה גוונים. לבן, אדום וירוק. בנות יקרות, לבן כנגד אברהם אבינו שזה חסד, שזה אהבה. אדום זה דין, כנגד יצחק זה אדום. וירוק זה השילוב של שניהם, זה יעקב אבינו, זה תפארת. זאת אומרת, הצבעים האלה כנגד שלוש הספירות, שזה חסד, גבורה ותפארת, מידות של הקדוש ברוך הוא, כנגד שלוש אהבות, בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים בסייעתא דשמיא שאנחנו צריכים יראה, ואפילו יש רמז לזה בבראשית, כי המילה בראשית, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בראשית אנחנו רואים יראי שבת, אי אפשר לשמות שבת בלי יראת השם. אנחנו רואים שיראת, המילה יראת נמצאת גם בבראשית, לא מספיק שיש יראי שבת, יש גם יראת ושב. שב זאת אומרת שב בתשובה להשם יתברך, כי רק אם יש יראה שווים בתשובה, אם אין יראה אז לא שווים בתשובה. לכן בנות יקרות, אנחנו רואים שעצם היראה גורמת לאדם להימנע משסה מצוות לא תעשה בסייעתא דשמיא. ואז אנחנו יכולים לראות שהשילוב הזה של לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, שזה יראת השם, כמו שאנחנו רואים שאפילו יראת מופיע בתוך המילה בראשית, ומזה אנחנו לומדים מהזוהר הקדוש בסייעתא דשמיא. כתוב, דרש רבי שמעון מהפסוק בראשית, ברא אלוקים, בראשית ברא אלוקים, שיראת השם היא המלכות, נקראת ראשית, וזוהי המצווה הראשונה שעליה מתקיים כל העולם. כי אם אין יראה, אם אין יראה מהקדוש ברוך הוא, יש טוב ובואו בעולם. כל דאלים גבר, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה בעולם, כי אין יראת השם. אדם יכול להגיד שהוא אוהב את השם, אבל כל עוד הוא לא ממלא בסייעתא דשמיא את רצונו של השם ואין לו יראת השם, אז שלא נדע, כל דאלים גבר, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. לכן המצווה הראשונה שעליה מתקיים כל העולם, אומר רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגלה לנו, ועניינה שירא האדם מהבורא מפני גדולתו ומפני שהוא שולט על כל העולם. כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם וברא את האדם, את אדם וחווה, אמר לאדם, בראתי את העולם, אומר לו, ראה, תיזהר, הוא אומר לו, שלא תחריב את עולמי, אל תקלקל את העולם שלי. וכשאנחנו לא זוכרים שאנחנו משפחה אחת, כולנו צאצאים של האדם הראשון, אדם וחווה, משם של נוח, עם ישראל משם, אנחנו ממשיכים, כולנו בעצם אחים ואחיות. ולכן בנות יקרות, כשעם ישראל הוא בני בכורי ישראל, בעצם כל העולם משפחה אחת גדולה. ואם בסייעתא דשמיא נבין את זה, ונאהב אחד את השני, בעזרת השם, אז לא נחזר, השם לא יחזיר אותנו בחזרה לבידודים. בדד, בכל דרכיך דאהו. בדיוק עכשיו דיברנו על זה, על ארבע מידות ועל בדד. סימן למד א' בקיצור שולחן ערוך בסייעתא דשמיא. ולכן מפני הקדוש ברוך הוא צריך לירא ממנו מפני גדולתו, מפני שהוא שולט על כל העולם, ויפחד מלעבור על ציוויו,
והתקע תדיר מחשבותו ורצונו במידת המלכות שהיא היראה. ותהיה היראה על פניו תמיד ולא יחטא, ובזה יעשה מרכבה לשכינה. בנות יקרות, זה כתוב מפורש בסייעתא דשמיא. אז בואו נמשיך. אז איך אנחנו יכולים להינצל מהיצר הרע ובאמת לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא? אז אנחנו נלך בעזרת השם לחידה עכשיו. והחידה אומר כך, רק אני אביא את הספר. כתוב בספר שומר ישראל, כתוב כך, מובא בספר שומר ישראל המרן החידה, עליו השלום סרטות הגן אלינו, עוד ד', מצאתי כתוב בקובץ ישן, כתיבת יד המקובלים, יד ממקובלים קדמונים, זכרונם לברכה, זכותם תגן עלינו. אמן. אם תקרא סדר זה כהוגן, לא ישלוט בך יצר הרע ושום רע ולא חולי ולא נזק ולא שטן ומקטרג ולא משחית ולא שום נזק בעולם. וזה בכל דרכיך דאהו וזה אסון. עכשיו דיברנו על בדד, בכל דרכיך דאהו זה ראשי תיבות, בכל זה ב', דרכיך זה ד', דאהו זה ד', בדד. בדיוק דיברנו על זה עכשיו, מקיצור שולחן ערוך. בכל דרכיך דאהו. ומה הסגולה? היא כזאת, וזה לכל הזמן, לכל החיים. זה לא לוקח הרבה זמן, בסייעתא דשמיא. יום ראשון, אנחנו קודם מחלקים פרק קי"ט בתהילים לשבעה ימים בשבוע. כל יום, שלוש אותיות. אז יום ראשון, אחרי שחרית, במהלך היום, קוראים מפרק קי"ט בתהילים, אותיות א', ב', ג'. אחר כך, מהתהילים של שבת, קוראים קכ, קכ"א וקכ"ד. זה יום ראשון. יום שני, קוראים אותיות ד', ה', ו', ואז קוראים פרקים קכ"ב, קכ"ג וקכ"ד. יום שלישי, ממשיכים באותיות מפרק קי"ט, אות ז', אות ח' ואות ט', ואחר כך קוראים קכ"ה, קכ"ו וקכ"ז. יום רביעי, אנחנו קוראים אותיות י', כ' ול', ואחר כך קוראים פרקים קכ"ח, קכ"ט וקל'. יום חמישי, אנחנו קוראים אותיות מ', נ' וס', ואחר כך קוראים קכ"ט, קל' וקכ"ד. יום שישי, אותיות ע', פ' וצ', ואז קוראים קל'א, קל'ב. יום שבת, משלימים את כל הא' ב', קוראים אותיות ק', ר' וש' ות', ואז קוראים פרקים קל"ג וקל"ד. ובסייעתא דשמיא, זה עוזר לנו לשמור את בעזרת השם, לשמור על עצמנו שנעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא ונהיה צמודים אליו. ויהיה לנו בעזרת השם קשר מתמיד עם הקדוש ברוך הוא, שלא נמעד ולא ניפול, ובעזרת השם רצונו יהיה רצוננו. אני רוצה לברך אותנו בסייעתא דשמיא, שנזכה לקדם פני משיח צאתנו ברחמים מועים במהרה בימינו אמן. שנזכה בעזרת השם אליהו הנביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים. ונזכה בעזרת השם תלינו בטוב ותקיצו בישועה ורחמים. אני אוהבת אתכם בנות, יישר כוח.